סרטן הערמונית נפוץ בעיקר בקרב גברים מעל גיל 50, ולרוב מדובר במחלה לא אגרסיבית עם שיעור תמותה נמוך. הטיפול השכיח והיעיל ביותר למחלה הוא ניתוח להסרת הערמונית. כיום ניתוחים רבים לכריתת הערמונית מבוצעים באמצעות רובוט. על המחלה וניתוח רובוטי להסרת הערמונית בסרטון הבא. סרטן הערמונית הוא הסרטן השכיח ביותר בקרב גברים. כ-2,000 עד 2,500 גברים מאובחנים עם סרטן הערמונית בישראל מדי שנה. על סמך מראה האגרסיביות של המחלה בביופסיה ורמת ה-PSA לפני הביופסיה, קובעים את דרגת הסיכון של המחלה. דרגת הסיכון הזאת מסמלת את יכולת האגרסיביות של הגידול לפתח גרורות ואף לגרום למוות של המטופל. אנחנו מחלקים את החולים לחולים בסיכון נמוך, סיכון בינוני וסיכון גבוה. כמחצית מהמקרים החדשים מאובחנים עם מחלה בסיכון נמוך, ומרביתם לא זקוקים לטיפול ויכולים להיות במעקב בלבד. לעומת זאת, חולים שמאובחנים עם סרטן בסיכון בינוני או גבוה, לרוב זקוקים לטיפול, וטיפול זה יכול להיות טיפול ניתוחי או טיפול בהקרנות. עד לאחרונה, הניתוח השכיח היה ניתוח פתוח שמבוצע דרך חתך. דרך החתך היו מסירים את הערמונית, שלפוחיות הזרע ובלוטות הלימפה. ניתוח דרך חתך פתוח כרוך בהחלמה ממושכת יותר, וכיום מרבית הניתוחים מבוצעים בעזרת מערכת רובוטית שמאפשרת החלמה מהירה יותר. הניתוח בעזרת המערכת הרובוטית מבוצע דרך חתכים קטנים בבטן. דרך חתכים אלה מוחדרת מצלמה ומכשירי ניתוח דקים אשר מגיעים לאזור הניתוח ומבצעים את הניתוח הפנימי בו מוסרים אותם איברים אשר מוסרים גם בניתוח פתוח. כלומר, מסירים את הערמונית, שלפוחיות הזרע ובלוטות הלימפה האגניות. בסוף הניתוח נשאר המטופל עם קתטר למשך כ10 ימים. לאחר 10 ימים מוציאים את הקתטר והמטופל חוזר לחייו הרגילים. תופעות הלוואי העיקריות של ניתוח לכריתת הערמונית בין אם פתוח או רובוטי הם פגיעה בתפקוד המיני ופגיעה בשליטה על מתן שתן. צריך לזכור שביום הוצאת הקתטר, כ10 ימים אחרי הניתוח, רוב החולים דולפים, אבל המצב הזה משתפר תוך מספר שבועות עד מספר חודשים, ותוך מספר חודשים הרוב המכריע של החולים ישלטו באופן מלא על השתן ללא בריחות שתן. פגיעה בתפקוד המיני בזמן ניתוח כריתת ערמונית קורה בגלל שעצבי הזקפה מקיפים את הערמונית משני צידיה. ולכן, כדי לשמר זקפה צריך לבצע שימור של עצבי הזקפה בזמן הניתוח. חשוב מאוד לדעת שמרבית החולים זקוקים לתרופות לעידוד זקפה לאחר הניתוח. חלקם בשלב מסוים יוכלו להפסיק ליטול את התרופות וייהנו מזקפות תקינות ללא תרופות, אך מרבית החולים ימשיכו ליטול תרופות באופן קבוע לצורך שימור הזקפה. לסיכום, מרבית חולי סרטן הערמונית בסיכון בינוני וסיכון גבוה יעברו ניתוח, וכיום השיטה המועדפת היא ניתוח רובוטי שמאפשר החלמה מהירה יותר וחזרה מהירה יותר לחיים הרגילים ולעבודה.